ערב טוב לצופות ולצופים, וערב טוב ללמור סממיין דרש. מה נשמע יקירתי? ערב טוב, מה שלומך, ערב? מצוין, מצוין. תשמעי, בואי נתחיל במראות בעצם המובנים עליהם. היום כמעט כל התקשורת ודעת הקהל עסקה בהם, באמת ההלוויה בירושלים היום של הרב סולובייצ'יק, זכרו לברכה. בואו נראה תמונות, כן? תוך כדי נראה את התמונות. אין מה להגיד, צפוף, מסוכן, קר נרחב להדבקות קורונה, ואת מומחית, לא אני, לא נראה טוב. לא נראה טוב, ואם אנחנו כבר רוצים לשים את הדברים ככה בתוך קונטקסט, לא נראה טוב, וגם הפגנות נראות בדיוק אותו. יפה, אז בואו נראה את ההפגנה אתמול בערב, בכל זאת, אמנם לא ההפגנה הכי גדולה, מאות אנשים, אבל בכל זאת בואו נראה, בבקשה, תנו לי את התמונה של ההפגנה בערב אתמול. אם כן, גם כאן, לא נשמרו הנחיות על ריחוק חברתי, ולא כולם עם מסכות, וצריך לומר שהדברים האלה כבר מתקיימים למעלה מיולי האחרון, נכון? עכשיו, צריך לבוא ולומר, בלי שום קשר, יש בעצם, למשטרת ישראל הייתה פה ברירה אכזרית. אתה לא יכול בעצם לפרק או לפזר הלוויה של 9,000 איש, בלי שפיכות דמים, בלי, או חשש לשפיכות דמים. זה קרה גם ביפו, זה קרה גם באום אל-פחם, ונדמה לי שזה גם קורה בתפילות הר הבית בימי שישי. המשטרה מחליטה שהאימות מסוכן יותר מאשר האכיפה. את מסכימה איתי לגבי הדבר הזה? זה עובדה, המשטרה אומרת את זה. בין אם אתה מסכים שזה נכון או נכון, זה נתון. המשטרה מחליטה, מחשבת את הסיכונים שלה במה נכון ואיך להתראה. יפה. אגב, גם לגבי ההפגנות, אותו דבר. גם את ההפגנות הרי היא מפנה ומבזרת רק בשעות לילה מאוד מאוד מאוחרות, בניגוד לחוק, כי היא מקווה שאנשים יתפנו מרצונם הטוב. גם את זה צריך להגיד. יפה. ועכשיו אנחנו בעצם נמצאים באירוע, כי ראיתי הרבה מפיד שמאל, בטוויטר, ובכלל, מראים את ההפגנה הזאת ואומרים, אוי, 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 אוי. עכשיו, אני שואל אותך כמומחית, יש הבדל בהדבקה באוויר הפתוח בין הלוויה להפגנה? אני אגיד לך יותר מזה. במשך חודשים אמרו המומחים השונים ופחדו להגיד בצורה ברורה שיכולה להיות הדבקה. בהפגנות אמרו, האוויר הפתוח זה משהו אחר, זה משהו אחר. אז אני אומרת, בבקשה, שאותם מומחים יגידו שהאוויר הפתוח גם בהלוויות הוא משהו אחר וגם בחתונות הוא משהו אחר. אי אפשר להגיד, חתונה היא מסוכנת, הלוויה מסוכנת, אבל הפגנה היא בסדר. שהרצונה לפחות יהיה עקבי. אם זה מסוכן, זה מסוכן וזה מסוכן. ואגב, גם אני מצפה מאיתנו כציבור, אם אנחנו חושבים שההפגנות הן לא ראויות בגלל שהן מסכנות את בריאות הציבור, בעיניי גם הלוויות כאלה לא ראוי להתקהל במצורה. לא, בוודאי. מסכנות את בריאות הציבור. אבל אין בכלל שאלה לגבי ההפגנות, אבל הבונטון הישראלי, הדעת קהל שמוכתבת על ידי... זה רק החרדים. בדיוק. זה הכי נוח. עכשיו, יותר מזה, אתה מדבר עם מישהו שגר כאן בדרום הארץ, באיזה מושב, והוא אומר, תראי, אני נמצא פה בסגר בגלל החרדים מבני ברק. ואז אני אומרת לאותו בן אדם, נניח שעכשיו אתה קולה וסוגר ומחתר את כל בני ברק, עדיין 70% מהנדבקים החדשים הם משאר חלקי הארץ. אז כל האשמה היא על בני ברק, כל החודשים, כל השנה, וכשהיו אירועים אחרים ומגזרים אחרים, מהלך הקיץ וחתונות ודברים אחרים, האשמנו רק אותם. רק בשבת האחרונה נתפסו בכמה מערים בארץ, מסיבות של חילונים, אז מה, של מאות אנשים. ולכן הניסיון פה, זה לא סיפור בריאותי, אנחנו לא נולדנו. ברור. זה סיפור פוליטי במדרגה הראשונה. מישהו מנסה לשסות את עם ישראל בציבור אחד, בכל הכוח, בכל המהדורות. איך כתוב בערוץ 12 ביום שישי? שתי מדינות לשני עמים, כן. על משקל של החרדים. כלומר, מדינה על החרדים, מדינה לכל השאר. והם שוכחים, אותה תקשורת, אותה מהנדסי כן. תודעה שוכחים, שבמשך חודשים ארוכים הם עודדו את הפגנות הענק, הפגנות של אלפים. הם נתנו להם ביטוי, מחאה. הם נתנו להם כיסוי, הם קראו לזה מדינה במחאה. נכון. עכשיו, תשימי לב, המחאה גם השתנתה. בהתחלה המחאה הייתה נכון. מצור, בלפור, בסטיליה, מושחת, וכו' וכו'. ועכשיו הגענו, פתאום הם מודאגים ממספר המתים. עכשיו, זה באמת טובל ושרץ בידו. כי ראשית ההפגנות, אם אנחנו זוכרים, ביולי 2020, הקדימו את עליית גל התחלואה. ואין בכלל ספק שמגזרים אחרים ראו עשרות אלפים אנשים בהפגנות, ואמרו לעצמם, רגע, אם ההפגנות בחוץ מותרות לפריבילגים מצפון תל אביב, אז גם לנו בערערה ובערבה ובבני ברק מותר לצאת החוצה. יותר מזה, הרי גם כשהיה את הסגר המלא של יום כיפור,
החריגו את ההפגנות. כלומר, זה קודש הקודשים. לא משנה מה מצב התחלואה, מותר להתקהל בהפגנות ענק של אלפי איש. זאת הייתה החלטה של הייעוץ המשפטי. צריך לזכור את זה. שוב, החלטה שהיא פוליטית גרדה והיא לא אפידמיולוגית. צריך להבין. לחלוטין. עכשיו, כל מה שאנחנו רואים עכשיו זה שאותם אנשים שניסו משך חודשים לחולל פה אנרכיה, בעצם באמצעות אותם הפגנות, הרי הם לא באו לייצר דמוקרטיה. הם באו לחתור תחת ההחלטה הדמוקרטית שהייתה בבחירות, באמצעים אחרים, נכון? לעשות מהפכה, כמו שהם אמרו. לעשות אנרכיה. הם עדיין מדברים על מהפכה. הם לא הצליחו לקבל את אותה אנרכיה שהם עשו, והיום הם מנסים להראות לנו את התמונות של החרדים ולהגיד, הנה, תראו, הנה אנרכיה, הנה שרפו אוטובוס. כלומר, לנסות לייצר איזושהי תחושה של כאוס במדינה, אותם אנשים שישבו בוועדות הכנסת והפרו את החלטות הממשלה. כן, אנחנו נדבר, עוד מעט נהיה גם עם חבר'ה חרדים. והם יצילו אותנו מהאנרכיה שהם יצרו בעצמם. אבל אני מקווה שהציבור הישראלי מספיק בוגר ומספיק חכם כדי לקרוא את המניפולציה העלובה הזאת ואת גניבת הדעת שמתרחשת יום יום שעה שעה, בערוץ הנדסת התודעה. טוב, מה יש לנו בתוכנית היום? הערב בסיפור המרכזי, משבר הקורונה, התחלואה משתוללת וכך גם ההפרות. ועוד התפשטות הנגיף לא נבלמת למרות הסגר, סוף שבוע של התקהלויות. ברחבי המרכז פוזרו מסיבות, בבלפור נמשכו ההפגנות, והבוקר בירושלים לוויה בהשתתפות אלפים. נקודת האור, ישראל חצתה את רף 3 מיליון המחוסנים. בחירות 2021, ההר הוליד עכבר. לאחר שורת סקרים מביכים, מפלגת הישראלים מתפרקת. ניסנקורן הודיע על יציאה לפסק זמן, והיושב ראש חולדאי מחפש שותף לחיבור. בינתיים במפלגת העבודה, 60 מתמודדים בפריימריז על 4 מקומות ריאליים. משתפים פעולה, ערוץ הטלוויזיה של תנועת דרכנו, הפעילה במחאות בלפור והקוראת להחלפת השלטון, ניחה שבת תרבות ברמת גן באדיבות העירייה וראש העיר כרמל שמה, ראש מטה הבחירות של תקווה חדשה. משפט נתניהו. בית המשפט הורה לפרקליטות להעביר לו את האישורים המושחרים לפתיחת חקירה. פרקליטי ראש הממשלה גם דורשים, העבירו לידינו את כל תיעוד קשרי המשטרה עם העיתונאי והמקור בן כספי. וגם קרבות השולמנים. אביר קרא שהצטרף לבנט תחת אש בעקבות התבטאויות אלימות. מיד באולפן שלומי בן גור בעבר מראשי השולמנים על המריבות שפיזרו את קבוצת הפייסבוק הסוחפת בין 3 מפלגות שונות. מיד הסיפור המרכזי. שוב ערב טוב, צופות וצופים, וערב טוב לימור סממיאן דרש. ואנחנו רוצים, אני רוצה לפתוח ביום רביעי האחרון, שידרנו פה הקלטות של אהוד ברק, מתוך שיחת זום בדף פייסבוק שקרא דף בעמק. בין היתר הוא דיבר שם על העניין הזה, על הפגנות באלפור. בוא נראה. אני לא רק מנחש, יש לי במידה מסוימת מידע שמראה בצורה שאי אפשר לערער אותה, שהדבר שלוחץ את נתניהו יותר מכל דבר אחר, זה הדברים, איזה יום שעשו שם סגר, מצור, אני אפילו לא בדיוק הבנתי, כי הם לא סגרו את הכל. אבל שהוא נאלץ להסתובב בעיר, בן אדם ראש ממשלה מגיע לירושלים, והוא נאלץ להסתובב במכונית סמויה, עם אשתו לידו, שזה לא תמיד קל, בשעות ברחבי העיר, עד שהקבוצות האלה יועילו לפנות את הכניסות אליו הביתה. מצחיק, זה מצחיק, את משעשע את ברק. אם זה היה ראש ממשלה, הרי מהשמאל של סיוס, אם זה היה הפוך, היה כאילו... אנשים היו בכלא כבר. יש כבר, את פוסטים. נורמות הקפיטול היו קטנות ליד זה. אבל בואו נראה מה אומרת היום, בראיון להערה זרד, ראיית ראש הממשלה, גברת שרה נתניהו. דרך אגב, אני מצטערת שהאמת היא לפעמים יכולה לגמור סיפורים טובים אולי. זה לא קרה? לא. זה לא קרה. כששמעתי... אז מה, אהוד ברק מפיץ פייק ניוז? תראי, אהוד ברק, יש לו... לא יודעת מה עובר עליו לאחרונה. אני זוכרת שלפני כמה שנים הוא היה אורח קבוע אצלנו בבית, ידע לבקש יפה מאוד את הגלידה הירוקה שלו, ואת הסטייק ואת כל מה שהוא אהב לאכול כשהוא היה בא אלינו. והוא היה מאוד חברותי וידידותי. פתאום הוא כבר לא שר ביטחון, אז הוא... אני לא נכנסת לניתוחים אישיותיים.
גלידה ירוקה. כן, תראי, הסיפור, בעיניי, זה לא רק העניין של, של השאלה אם ראש הממשלה הסתובב ברכב שעות ארוכות, הסיפור הוא שאומר אהוד ברק, ההפגנות נועדו להפעיל לחץ על שופטי נתניהו, וגם הוא מביא סיפור מתוך בגץ, כלומר, לפי ההחלטה שלאפשר לראש הממשלה להתמודד, להתמודד על רשות הממשלה, ניתנה כהחלטה מראש, למרות התנגדות שקבוצה גדולה, קורא לה, הוא מציין את השופטים מזוז, פוגלמן עמית, ואת הבנות, הוא קורא להם הבנות, לא אני, דפנה ארז ברק וענת ברון. אבל זה הפרק הזה, ועכשיו אנחנו חוזרים לעניין ההלוויה הבוקר בירושלים של הרב סולובייצ'יק. כרגע, כנראה, מתקיימת עוד הלוויה המונית, או לא אלמונית. היא תהיה המונית. אומר לי, מני גר השוואץ, יש תקשורת לשעבר עורך ראשי בחדרי חרדים. שלום. שלום, שלום. ובהבימה, ישראל כהן, פרשן קול ברמה, שלום הרב ישראל. ערב טוב, אראל, מני. ולימור. לימור. כן, אבל אנחנו נתחיל... לימור, לימור, כן. לברשותך, ישראל, אנחנו נפתח איתך, מני, מה קורה? מה, הרי הקהילות החרדיות, אתה יודע, אני אפילו לא בא באמירה, אתה יודע, איך הם מעיזים וכו'. סך הכל, מי נפגע? מי רואה את הילדים היתומים? מי רואה את הנשים בהיריון ששכבות במחלקות לטיפול נמרץ מחוברות לאקמו? זה לא מפחיד אותם? זו השאלה הקשה, אני מסכים איתך, אבל אי אפשר לדון על הסיפור הזה של הקורונה, אי אפשר להתייחס לזה בצורה הזו. כשבוחנים את זה, את נקודת המבט החרדית, זו לא נקודת המבט. גם כשאומרים פיקוח נפש, כשאתה מתייחס אל הכלל, כשאתה מתייחס לאירוע שהוא לאורך זמן, שהוא משליך על הרבה מאוד מישורים בחיים, ההסתכלות היא אחרת. וצריך לפעמים לקחת מחירים קשים מאוד, שלי אין את הכתפיים לקחת אותם. אבל מסתבר שיש רבנים גדולים מאוד שרואים את המספרים האלה, ולמרות זאת ממשיכים להורות. אנחנו, יש לנו הנחיות אחרות ממה שהמדינה מורה. אבל זה כן מתחבר, אני אפנה רגע לישראל, אבל זה כן מתחבר למחלוקת בתוך החברה החרדית, גם בתוך הציבור הליטאי, בין הזרם המרכזי לפלג, גם בתוך החסידויות, יש חסידויות, אני מניח, ששומרות יותר טוב או מקפידות יותר, ויש אחרות. זה לא... זה הטרוגנית, לא... כמו... בדיוק, מה, אתה יכול לתת בהם סימנים, ישראל? קשה לתת סימנים, כי גם בציבור הליטאי יש שמקפידים יותר, יש שמקפידים פחות. אולי אפשר להגיד שבציבור הספרדי, דות המזרח, הציבור שמשוייך יותר לשס, כמעט ולא ראינו הפרות, אבל בציבור החרדי אשכנזי זה קיים גם בחסידויות. גם ההידתות של השר רב דרי מאוד מאוד מפורשת לכל אורך הזמן, נגד הדברים האלה, והוא כל הזמן חוזר ומצהיר ומתראיין וקורא לציבור לצאת להוראות. כלומר, יש בהחלט פוליטיקאים במגזר החרדי שמאוד לוקחים אחריות על המצב הזה. השאלה היא... אגב, לימור, אני התחברתי... כן, כן. אני התחברתי דווקא למאמר שלך הבוקר בישראל היום על האנרכיה, וזה פשוט, אני חושב שזה... התקשורת המיינסטרים פשוט לא יכולה להציג את זה אחד מול השני, וברגע שבאמת אומרים אוויר פתוח, הרי מה דיברו על בתי כנסיות? שבתי כנסיות זה מקום סגור, אוקיי, מוסדות חינוך, חיידרים, תלמודי תורה, דיברו על זה שגם מערכת החינוך החילונית סגורה, אז גם החרדית צריכה להיות סגורה. אבל פה רק בגלל שהצבע של הכובעים והחליפות של אותם משתתפים הוא שחור ולא צבעוני כמו בבלפור, ורק בגלל שקדושת ההפגנות והדמוקרטיה היא חשובה והיא ערך יותר חשוב כנראה במדינה יהודית מללוות רב גדול בתורה. אבל אני איתך, רב ישראל, חברים, הרי אתם יודעים, אני באמת חושב שאין לי, וגם לאורך כל המשבר הזה הייתי מאוד, אתה יודע, גם לא, אני אדל באלפי מנשה, לא שיש לי מעמד, אבל שכדר הבנתי את הבעייתיות, אני גם הבנתי את העניין עם הבתים הצפופים, ועם העניין של החשיבות של לימוד תורה, ובאיזשהו מקום אפילו הרחתי את זה, שנלחמים על לימוד תורה ולא על פתיחה של קניונים. אבל אני רוצה לאתגר אתכם, כי אתם לא נמצאים במגרש עוין, אתם יודעים את זה, אני לא בא ואומר, אני מבין, ודיברנו על זה בהתחלה, הפגנות והלוויות במגזר הערבי, הן לא שונות מהלוויות במגזר החרדי. אבל שימו לב, יש פה קו שני, הוא נכון לניו יורק, הוא נכון ללונדון, הוא נכון לאנטוורפן, בכל המקומות האלה, הממסדים,
הממשטר בא ואומר לחרדים, אבל מה, מה, כאילו לא מצליח, לא מצליח למנוע את ההתכנסויות הללו. אנחנו רואים את הבעיה הזאת, היא קוראת, היא לא רק היא, היא לא ישראלית. ואני טועה יחד איתכם, אתם אמנם לא רבנים, אבל גדלנו על דינה דמלכות הדינה. גדלנו לא לעלות בחומה, זאת אומרת, לא להתגרות בגויים, אז אתה מתגרה בהם בתוך ה... אבל אתה לוקח הראל. כן, שואל באמת. הדיון, שמע, הדיון הוא באמת... נרחב מאוד, אני יכול להמליץ לך על מאמר ביוטיוב שראיתי של 45 דקות של רב, דווקא דתי לאומי, שמסביר בצורה מדהימה את העניין הזה. מה העניין? הרב רותם, הרב... בוא תגיד, עזוב את הרב רותם, מה הסיפור? מה ההסבר? ההסבר הוא מאוד מורכב. כן, עזוב מורכב. קשה להביא אותו בנקודה אחת, אבל אני רוצה ללכת איתך דווקא התזה ההפוכה. אני בעיניי, המצב שאנחנו רואים בו כרגע בקורונה, דווקא בראייתך על מעורבות ועל אחריות חברתית ועל מעורבות של חרדים עם מה שקורה סביבם, פה יש קרן אור משמעותית. כי אם אנחנו מדברים באחוזים, אז באמת רוב החרדים כן נשמרים בהנחיות וכן שומרים, רוב תלמודי התורה באמת סגורים. אפילו המספרים האלה שאתה רואה היום של 20 אלף איש, זה עדיין לא כל המגזר. עכשיו, אני לא משתמש בטיעון הזה, ואני נגד הטיעון הזה שכולם משתמשים בו, שרק מיעוט מפירים. אבל תראה, עדיין הפגיעה בסוף היא פגיעה עצמית. אם אני מתייחס עכשיו רק לעניין הבריאותי, רק לעניין הבריאותי, המגזר החרדי חולה פי שלושה מגודלו באוכלוסייה. כלומר, בסוף, מי שנפגע... המגזר החרדי גם מתגורר בצפיפות פי עשרה מחלקו באוכלוסייה. אני מסכימה איתך, ולכן אני אומר... אז יש גם נתונים אובייקטיביים. בוודאי, אני אומרת יותר מזה, אבל עדיין, איך אתם יכולים, בין אם זה אנשי תקשורת, בין אם זה מנהיגים, לנסות ולהטיל, כן, את המוזניים, את המטוטט הזה קצת לצד השני, ולבוא ולהגיד, להפך, תכבדו את ההנחיות, תראו כמה זה חשוב. אנחנו בסוף פוגעים בעצמנו. ישראל, רצית להתייחס, כן, ישראל. כן. לא, אני רוצה להמשיך את מה שמני אמר, אבל כן קצת לקחת את זה לכיוון. תראו, בהלוויה כזאת, כמו של הרב סולובייצ'יק, היו יכולים להשתתף ביום רגיל 100 אלף איש. ומני צודק, העובדה שהשתתפו 20 אלף איש, עוד פעם, מבחינת הצופה החילוני, זה הפרה מספיק גדולה. אבל צריך גם לזכור, הנה, יש היום הערב הרב שיינר. גם אצל הרב שיינר היו אמורים להשתתף 100 אלף איש, ואולי אפילו יותר, כי הוא היה ממש חבר מועצת גדולי התורה. אבל, למשל, אצל הרב סולובייצ'יק, היו גם, בגלל שהוא היה מקובל גם על הפלג הירושלמי ועל חצרות קנאיות במאה שערים, אז הגיעו גם כאלו שאנחנו כן מחשיבים אותם קיצונים. אבל בסופו של דבר צריך לזכור, המגזר החרדי מונה היום, לפי המכון הישראלי דמוקרטיה, משהו כמו 1,200,000 איש. לקחת 20,000 איש, אז נכון שזה ציבור גדול, אבל בסופו של דבר... לא, כן, לא, לא, זה תירוצים, אתם מתחמקים, אני לא בא, אתם באים מתחמקים. יש בעיה... ושוב, הבעיה היא גם, אנחנו רואים אותה, היא מתבטאת במספרים. היא מתבטאת, הבעיה היא, מה היא תפיסתי? אז אני אגיד לך. אם היו יודעים היום שלתוך 9,000 איש, אתם אומרים 20,000 איש, הבנתי מה משתה, נניח 20,000 איש, נכנסו ארבעה מחבלים מתאבדים. מישהו היה יוצא מהבית? אם היו יודעים שיהיה בפנים ארבעה מחבלים מתאבדים. אתה רוצה לשאול בהגדרה הלכתית, תראה, מי שצריך... בהגדרה הלכתית, האם הלוויה קובעת, יהרג ובל יעבור? בהגדרה הלכתית יש מושג של ספק ספיקה. העניין הזה של חולה קורונה מגיע למקום ואולי אני אדבק ממנו, על פי מצב הנתונים שהתבררו, כי אתה צריך לזכור, בפסח אחוז הציות במגזר החרדי היה 98% על פי סקר לפ"מ. כן. למה? למה? כי כשבאים, כמו שאתה אומר, אומרים לאנשים, חבר'ה, רבותיי, פיקוח נפש, עומדים למות פה אנשים, אתם צריכים להיות בבית, אתם צריכים לבטל את כל אורחות חייכם, אין בעיה, אנחנו קודם כל עושים את זה. פתאום עובר חודש, חודש וחצי, ומה מתגלה? א', שהדאגה, רגע שנייה, אתה צריך להמשיך את זה עד הסוף. שהדאגה והחרדה קצת מוגזמת ביחס למציאות. אחד. שתיים, מתגלה שמערכת ניהול הסיכונים של מדינת ישראל בהקשר לקורונה היא לא תמיד בדיוק כמו שהאדם אומר, אנחנו לא נלחמים פה על חיי האדם. הכל נכון, לגבי הגל הראשון. ואז, רגע, אבל רגע, אבל אנחנו לא בגל הראשון. תראה, עד הגל הראשון... אני חייב להשלים את ההסבר, כי אם לא... לא, אבל בוא נאפשר לו להסכים. אני איתך, אני איתך, אני הולכת איתך. בגל הראשון זה היה נכון, אגב, גם שיעור התמותה בקרב החרדים באמת היה מאוד נמוך. מהגל השני חלה תפנית, ההדבקה עלתה, רגע, התמותה עלתה, ובטח ובטח היום עם הווריאנט הבריטי, זה פשוט טירוף. כלומר, זה כמו שאני אגיד לך מחר בבוקר, אתה יודע שמחר... אני מדבר יהדות. לא מדע. את המטאפורה של הטרור, מחר בבוקר אתה יודע שאתה יכול למחור... רגע, אני רוצה לאפשר למני לסיים. זה דיון? לא אותו דבר. לא, הדיון הזה הוא לא אותו דבר. אין מה להשוות. בהגדרה הלכתית אין מקום להשוואה. אני מסביר לך, קורונה, הדבקה, איך שזה עובד, מי נדבק, מי לא נדבק, מי חולה ומת ומי חולה ומבריא. אנחנו רואים את הדברים, רואים את ההתפרסות. אין אף אחד שיכול לסלול מסלול ברור שאומר, אם עשית X, Y, Z, פה מת אדם, אוקיי?
יכול להיות שלפעמים אדם ידביק עשרה ואף אחד מהם לא ימות, ולפעמים יכול להיות שאדם ידביק את האחד. אבל אתם ראיתם מה קרה בברוקלין. עכשיו, ומה קורה בארץ? דווקא לכן, כשאתה רואה את זה שזה קורה בכל העולם, אתה מבין שלא מדובר בהפרה נגד החוק הישראלי, אלא התייחסות אחרת לאיך צריך להתייחס לאירוע כזה שמגיע לעולם. וכשאתה מסתכל על זה בראייה תורנית, אז חלק מהרבנים, לא כולם, מפרש לא כולם, חלק מהרבנים, בעיקר השמרנים שבהם רצית לעשות סימן, ככל שיותר שמרנים ויותר הולכים לפי המסורת, אומרים, אנחנו לא משנים את כל אורחות חיינו בהתאם להמלצות המדע שגם הן מתבררות ואינן מדויקות. ישראל, ישראל, בסופו של דבר את המחיר ישלמו, אני חושב שאת התשלום ישלם כל גוש, אם אנחנו מדברים במחיר פוליטי, ככל הנראה יהיה תשלום פוליטי על האירועים האלה. אני רוצה את ישראל ונסיים עם זה. לא כך? א', יכול להיות, בפרט שבוא נראה איך זה מתקדם. אגב, נתניהו מלכתחילה כנראה, ולפחות כשהוא דיבר עם הרב קניבסקי ועם האדמורים, הוא דיבר על סגר של כמה ימים. גם מבחינתם זה היה איכשהו נתפס ואפשרי, יכולת שליטה על הקהל, על הציבור, מה שנקרא גזירה שהעם יכול לעמוד בה. ברגע שזה נהיה שבועיים ואולי אפילו חודש, אז איבדנו שליטה גם בחרדים, וממילא גם, כמו שאתה אומר, משפיע על נתניהו חרדים. תראה, עדיין זה יכול להיות ששבועיים או חודש לפני הבחירות יהיה הנס והתגברו על המוטציה והחיסונים זה, ונראה ירידה בתחלואה וההפרות במגזר החרדי. אגב, אני שמתי לב דבר אחד, גדעון סער שנמנע מלתקוף את החרדים עד הערב, אחר הצהריים, הציוץ, אגב, הציוץ שלו עם הכי הרבה לייקים בתקופה האחרונה, עבר את האלף פעם ראשונה לדעתי, היה הציוץ שלו נגד ההלוויה, ועל זה שלא הייתה אפיסה. היו כמה פעמים. אז הנה, הנה, אני אומר לכם, גם גדעון סער כנראה מבין שחלק מהפרוסת המנדטים מרוחה על הצד של החרדים. כשאנחנו מדברים על פוליטיקה, היו כבר כמה פעמים, אתמול... כן, אבל אתם אמרתם שאתם הולכים, אני מבין שהחרדים חושבים ללכת איתו, אבל אנחנו עכשיו נעבור לברדוגו כדי להבין את התמונה הפוליטית. החרדים לא חושבים ללכת איתו. מני גרה שווה, צ'ס תקשורת לשווה, עורך ראשי בחדרי חרדים. ישראל כהן, פרשן קול ברמה, תודה רבה לשניכם על הניסיון. שוב. בכוחותינו הדלים, לנסות להסביר מה קורה כאן. אני אגב לא קניתי את ההסברים. אני מבואס, אני גם יושב בבית, לא פחות מאף אחד אחר. אבל בסדר, אבל כואב לי, בסוף המחיר הוא בחיי אדם. עזבו את כל הסיפור הזה, בסוף המחיר הוא בחיי אדם. לחלוטין. ואת זה צריך להבין. אם הייתי אומרת לך שמחר בבוקר יש פיגוע של 1,000 איש, ואתה יכול למנוע אותו, ולא משנה כרגע איך, היית עושה את הכל. ולכן אני כן חושבת שההקבלה היא נכונה, והלוואי ויותר ויותר יקבלו את זה. אוקיי, ואנחנו עוברים לנושא אחר, וכן נושא, מתחברים לנושא הפוליטי. שלום ליעקב ברדוגו, פרשננו הפוליטי. שלום יעקב. שלום אראל, שלום לימור. בוא נתייחס קודם כל למשמעות הפוליטית של מה שראינו היום, היום בצהריים בהלוויה, ובהחלטה, וכמובן בהצבעה בכנסת, כולל ה... כולל הדיון לא, קרא לזה, הנזיפה של יושב ראש הכנסת בבני גנץ. בואו נתחיל מהציוץ האחרון שציינת, של גדעון סער. כן. בעצם כולם מזהים איזושהי חולשה בכל מחנה, רק לא נתניהו, וגם בחלק ממצביעי הליכוד מזהים את החולשה הזו, לא בכדי גדעון סער מצייץ, ולא בכדי... כפי שאמר יושב ראש הכנסת, אוחז בני גנץ בגרונם של אזרחי ישראל, כשהוא לוחץ על הפיקה הזאת של, שקוראים לה חרדים. הוא לוחץ חזק וממשיך כדי להשיג ולקושש עוד קולות. תראה, אני מאוד מתבייש במהלכים של בני גנץ, אני כבר חודשים ארוכים מדבר על זה, אבל השיא הוא היום, בעצם אנחנו מזהים איזושהי בעצם עבודת מטה של האסטרטגים שלו, שאומרת, הנה, תעלה ל-5,000, תכניס את המדינה לסגר, הדברים הם רק פוליטיים, אין בהם שום מימד של תפיסה ערכית, ישראל לפני הכל, אולי ישראל, מעיין ישראל לפני הכל עם 500,000 השקלים, כן, הפוליטיקה שזורה בתוך המלחמה, מלחמת הקורונה. ובאמת, וההחלטה של גדעון סער, כי הוא נזהר, אני זוכר, לימור, הייתה לו, הרגשנו שהוא משחק, קורא לזה תתיקי טקה עם החרדים, הוא לא תוקף אותם, הוא מנסה להתקרב אליהם, דרך גשאי, דרך הנכד, הקניבסקי, שמענו גם דיבורים על, נדמה לי, על ניסיונות של חברי כנסת חרדים, אחרים, מתחתית הרשימה, להפוך אותו להיות אולי ה-go to man,
מה, זהו, החליט שהוא גמר עם החרדים לא... כשאתה מדמם, אראל, כשאתה מדמם, ואתה מדמם מאוד, וגדעון סער מדמם, גם נדמה לי היום בסקר הנוסף של ערוצי הטלוויזיה, הוא ממשיך לדמם את המנדט וחצי השבועי שלו, הוא כבר יורד, נדמה לי, ל-14, ומתחיל לראות את החד ספרתי, אז הוא מזהה את האלמנט החרדי, ליברמן יוצא בקמפיין חרדי, והשתיקה, שים לב, השתיקה המעניינת היא של יאיר לפיד, הוא נהנה מהמלחמה הזו, אבל גדעון סער, אין ספק שהחרדים שתלו בו, בעיקר החרדים האשכנזים, בוא נשים את זה על השולחן, גדעון סער מנהל איתם איזשהו רומן, החרדים האשכנזים שתלו בו תקוות, יכול להיות, אני לא יודע, יכול להיות שהם צריכים כרגע לחשב מסלול מחדש, אותו גשייד, אותו אלה, אלה אנשים שעובדים שם. אני מדבר על נבחרי הציבור. כן, כן, אבל יעקב ברדוגו, השאלה היא עד כמה, אתה אומר, גדעון סער מזהה שאולי הסיפור עם החרדים יכול להביא לו עוד מנדטים. השאלה היא עד כמה הוא מזהה או עד כמה הוא מייצר, ולאט לאט הופכים את החרדים ללא לגיטימיים כדי שלא תקום ממשלת ימין. כלומר, אתה אומר, הנה, זה קורה. אני אומרת, הפוך, אני אומרת, יש פה כוונה מכוונת לפגוע בלגיטימיות של החרדים, כי זה מרכיב קריטי בממשלת ימין. אגב, אותו דבר יקרה וכבר קורה עם סמוטריץ'. אז קודם כל, את צודקת, אבל זה שני דברים שונים שבסוף התחברו. הזיהוי של המיינסטרים התקשורתי בעיקר, לייצר דלגיטימציה לחיבור השמרני של השמרנים בימין עם החרדים, אנחנו ראינו את זה בשבוע שעבר, כולל בשאלות מכוונות של הסקר בערוץ 12, ולעשות דלגיטימציה, אבל לתפר הזה נכנס גדעון סער, גם הוא מזהה את האלמנט הזה, ולשם הוא נכנס. יעקב, אי אפשר בלי מילה לסיום, על התקווה הגדולה, על הנסיך על הסוס הלבן, ניסנקורן פורש, אחרי ששיגע את המערכת, הישראלים לא נראית כמו מפלגה שתרוץ בסופו של דבר בבחירות, ומי שמפתיע זה מרב מיכאלי, שפתאום תהופכת, לוקחת גבייה, מפיחה בחיים, ושובו של הזומבי, מפלגת העבודה חוזרת. תראה, פקיד ההסתדרות שמהיום הראשון ידענו שכל מטרתו, תראה, מי שמכיר את ההיסטוריה של אבי ניסנקורן יודע שהסכין שלו תמיד נשלפה, עוד מהימים שאופר עיני שלף אותו מתפקיד יועץ משפטי להסתדרות, מינה אותו להיות יושב ראש ההסתדרות, ואז הוא פשוט, איך אומרים, במטאפורה פוליטית, הוא דקר בו בסכין. אנחנו אמרנו שהיתרון הגדול שיש לאבי ניסנקורן הוא החבלות שהוא מייצר במקומות אליהם הוא מגיע. בני גנץ גם אכל את הדגים הבאושים, גם קיבל את המכות וגם כרגע מגורש מהעיר, הכל על ידי ניסנקורן, שגם דיבר על כך בני גנץ שהוא תקע בו סכין. אמרנו את זה גם לחולדאי, כן. ניסנקורן הוא תקלה חמורה מאוד של הפוליטיקה הישראלית של השנים האחרונות. אם ישראל הולכת לבחירות רביעיות, הן רשומות כל כולם. כל כולם על ניסנקורן, וצריך להגיד פה דבר אחד. ניסנקורן קיבל חום מהאולפנים, מערוצי התקשורת, קיבל גיבוי מלא מסלאח א-דין. ואנחנו רואים שהציבור הישראלי לא סופר את המערכות האלה. לסלאח א-דין אין אחיזה ברחוב, היום יש לו אחיזה אצל גדעון סער, אבל ניסנקורן הוכיח את זה. יעקב ברדוגו, פרשננו הפוליטי, תודה רבה לך אדוני. ערב טוב. תודה רבה. ואנחנו עם הלל ביטון רוזן, עם סיפור על עיריית רמת גן, תנועת דרכנו, דמוקרטיבי, מה הסיפור? כן, אז יצא הפרסום בעמוד הפייסבוק של תנועת דרכנו, אתה ודאי זוכר אותה בתור V15. כן, אני עוד פרסמתי עליהם ב-V15, כן. יצא L15, כן. כאמור. תנועת שמאל, שבאופן גלוי פועלת כנגד שלטונו של ראש הממשלה, מממנת לכאורה, או כבר לא לכאורה, אני לא יודע, את ההפגנות פה בבלפור, לפחות מה שאנחנו יודעים בוודאות תומכת בהסעות. ואז למעשה אנחנו ראינו את הפרסום הבא, בדמוקרטיבי בוחרים תרבות, היום רואים, מארח את יום מפלגת מרץ. כן, כן, אנחנו רואים את זה, חבר ניצן הורוביץ. והאירוע כן. והשורה התחתונה, האירוע מתקיים באדיבות עיריית רמת גן וראש העיר כרמל שאמה הכהן. עכשיו, כרמל שאמה הכהן הוא ראש מטה הסברה של גדעון סער בתקווה חדשה. ואם האירוע קורה בנכס ציבורי של עיריית רמת גן,
ובאדיבות ראש העיר, הדבר, בטח בתקופת בחירות, מעלה... סימני שאלה. מעלה ריח לא טוב, זה לא רק סימני שאלה, זה דבר שלפחות לעניות דעתי, הוא די פסול. ואז באמת אנחנו מדברים עם עיריית רמת גן ואומרים לנו, תקשיבו, אין לנו בעיה עם אף אחד. כל מי שרוצה לעשות שבת תרבות, אנחנו נשתף איתו פעולה. ואז ככה שאנחנו כבר מבקשים את התגובה המסודרת, אז עיריית רמת גן עונה לנו את הדבר הבא. האירוע לא הוזמן על ידי דרכנו, אלא על ידי גוף תקשורת, דמוקרט TV, שהיום ככה הכרת אותו. עיריית רמת גן תשתף פעולה עם כל גוף... צריך לשלוח, אם הקול היהודי למשל יבקשו לערוך אירוע בעיריית רמת גן, אני מציע לחברנו בקול היהודי לבדוק את הנושא הזה. השאלה אם יכולים לשבת תרבות. כן. הקול היהודי... שעשו את זה מוצש תרבות, מה הבעיה? או שישי תרבות. אבל אתם יודעים, אם דמוקרט TV היום זה גוף תקשורת, אז גם ארגון אם תרצו יש לו עמוד פייסבוק לייב, שיבקש מעיריית רמת גן לעשות שם, ולא להביא את מרץ, להביא אולי את סמוטריץ', את הליכוד. אתה יודע מה? שווה לעשות ניסיון. הלל ביטון רוזן, כתב ערוץ 20, תודה רבה לך. לימור, נצא להפסקת פרסומות, ונשוב מיד אחריהן. אל תלכו לשום מקום. לא החזבנו, חזרנו. ואיתי היום באולפן, מגישה אורחת, לימור סממן דרש. איתנו באולפן עורך דין יוסי פוקס. ובאולפן תל אביב, עורך דין דוד פורר, בכיר לשעבר בפרקליטות המדינה. שלום גם לך, אדוני. אבל אנחנו נפתח איתך, יוסי. ערב טוב. מכיוון שהיום יש גם החלטה של המחוזי בירושלים בנוגע לתיקי נתניהו, וגם עוד דרישה של עורכי דינו, שפקליטיו של נתניהו, בוא תן לנו, תעמלק לנו את הסיפור. בוא נתחיל בהחלטה של המשפט המחוזי. כן. נזכיר שהוא חייב את המדינה להמציא את כל אישורי היועץ בפורמט שבו הם קיימים, כמובן גם בתיק 4000, ומה שהמחוזי התיר לעשות זה להשחיר דברים שהם נאמר פנימיים, באמת כן. לא נוגעים למהות האישור. אחד מאותם so-called אישורים, מ-14 בדצמבר 2017, היועץ התיר לחקור באופן פרטני, אגב, זה לא אישור לפתוח כן. בחקירה פלילית, את ישוע גיא, ישוע שכטר וניר חפץ, כן. והמשך המשפט אחרי האישור מושחר. ואז חשף עמית סגל בערוץ 12, שבחלק שבו, המושחר, שבו לא נחשף לסניגורים, כתוב, סוכם, אני מצטט, כי לאחר בחינת ממצאי חקירה אלה, ייבחן אם יהיה צורך בפעולות נוספות. זאת אומרת, זה על הולד. אי אפשר לבצע פעולות חקירה נוספות בלי בחינה נוספת? איך מחוקים את זה? עכשיו, מרגע שזה נחשף, בית המשפט מחייב אותם להציג את שני המסמכים, אחד עם ואחד בלי, וזה יכול... מי בודק את זה? בית המשפט. בוודאי. עכשיו, לא עורכי דין של נתניהו. עכשיו, אבל מה שזה יכול, בית משפט יראה פה, שיבוש מהלכי המשפט, משום שזה ברור שזה הוסתר, כדי שהסניגורים לא יתארו. רגע, אני אמר כאן, בוא נהיה זהירים, ורדך לפרשנות תכף, אבל זה הטענה, בית המשפט בא ואומר, חברים, תראו לי את המסמכים, אני רוצה לראות. מושחר ולא מושחר. אגב, 17, 14 בדצמבר 17, זה לבדיקה שקשורה בכלל לענייני תיק 4000, לא קשור תיק 1000-2000, שזה, אבל יש עוד מה שכן קשור לתיק 1000, שפרקליטי נתניהו דורשים מה, דורשים שמה, שיחשפו להם את חקירות בן כספית, את הדיווחים שלו. כל החומר בעניינו של בן כספית, משום שעכשיו כבר יודעים שבוצעו פעולות חקירה בעניינו, הרי הוא היה מודיעיני, כן. בוצעו פעולות חקירה, לפני שניתן גם אותו אישור, לפחות חצי שנה קודם, ובכלל לא מוכר הדבר הזה, שבלי לקבל אישור מראש אגף חקירות ומודיעין, על דבר שהוא לא עד לו, הוא לא היה כן. עד, הוא מסר להם שמועות, זאת אומרת, יש פה תהליך, בית משפט מחייב, הם מבקשים מבית משפט, לחייב למסור את כל חומרי החקירה בעניין הזה. שזה גם קשור לתיק 1000 הישן, דוד פורר, שלום עורך דין פורר, שלום לך אדוני. איך אתה רואה את ההחלטה? ערב טוב, ערב מצוין, את ההחלטה של המחוזי ואת הדרישה של פרקליטי נתניהו. אז בואו נתחיל בהחלטה של בית המשפט. אני חושב שזו החלטה נכונה, טובה, ראויה, יראה בית המשפט את החומר, יוכל לגבש דעה האם הפרקליטות נהגה קשורה או לא. לי יש אמון בשופטים, לי יש אמון בבית המשפט, ועם כל הביקורת שיש לי ולאחרים על הפרקליטות, השופטים, לפי תפיסתי, אני מאמין בהם mm-hmm. ואני סומך עליהם, ואני מקווה שיעשו את הדבר הנכון. אם יראו שיש בחומרים, שורות שהושחרו, מידע שהושחר שלא היה צריך להיות מושחר. אין לי ספק שהוא יבוא חשבון על זה עם הפרקליטות. אבל דוד, רק שאלת הבהרה לגבי זה. גם המסמך הזה
הוא למעשה לא המסמך הראשון שמורה או מאפשר על פתיחה בחקירה. זה מסמך המשכי. זה לא המסמך שאותו בעצם בית המשפט קבע וביקש שימציאו, נכון? פה את נוגעת בלב הבעיה. אין את המסמך הראשוני, אין את התורה למשה מסיני, אין את המסמך, כל הפרשנויות ומשנה, גמרא, אפשר אחר כך. קודם כל צריך החלטה מקורית, לא שצריך להשוות בין החלטת יועץ לתורה, אבל מבחינת המסמך המכונן צריך החלטה בסיסית של היועץ שמורה על פתיחה בחקירה. זאת אומרת, תורה שבכתב לפני תורה שבעל פה. בחלק מהדברים, התחילו ישר מתורה שבעל פה, בלי תורה שבכתב. אני אקח אותך... שבאף אחד, רק נוסיף, שבאף אחד מהתיקים אין אישור עקרוני לפקוח בחקירה פלילית. אז הנה, אני רוצה להביא לכם, להרים לכם להנחתה. לכן ההשחרה לא קשורה בכלל. רגע, הרי בית המשפט העליון לא אפשר לתת... לא, ההחלטה של המחוזי היא לא לאפשר לפתוח את תיק אלף הישן. ככל הנראה, בן כספית קשור לתיק אלף הישן. עכשיו אני טועה. אני שואל אתכם, אתה גם היית איש פרקליטות, כדי לחקור עיתונאי אתה צריך לקבל אישור של יועץ משפטי לממשלה, עד כמה שידוע לי, נכון? אני צודק? אתה לא יכול... יש פה, אני תן לי לחדד את הנקודה שבעיניי היא הבעייתית. כן. באותו שלב שבו המשטרה, קודם כל ככה, בן כספית מוסר היום בעיתון באופן חופשי, לחצו עליו מהמשטרה למסור מידע. זו גרסתו. בהנחה שזאת האמת, אז מה יש לנו כאן? יש לנו בשלב מוקדם יחסית, בתחילת 2016 או ב-2015, הרבה לפני שיש אישור יועץ לפתיחה בחקירה נגד ראש הממשלה, יש כבר אנשי משטרה שלוחצים על בן כספית למסור מידע על ראש המשטרה. אם נעשה דבר כזה, אז לפי הבנתי זה לא תקין, כי אסור לאנשי משטרה ללחוץ על עד פוטנציאלי, או לבקש בכלל מידע מעד פוטנציאלי, בנוגע לראש הממשלה, כי אין להם אישור מהיועץ המשפטי לממשלה לבקש מידע כזה. פוקס, זה בעיניי הבעיה הכי מרכזית בכל הסיפור של בן כספית, שלא היה אישור של ראש הממשלה לכך שהמשטרה בכלל תשאל את בן כספית על ראש הממשלה. אז רגע, אני אסכם את זה בשתי הערות. כן. ראשית, כפי שאמרנו, לא קיימו את דרישת הסף של חוק יסוד הממשלה, בשלושת התיקים, לאישור מקדמי עקרוני לפתוח בחקירה פלילית. ככה את הכל זה פישינג. נכון, אלא רק דברים נקודתיים, ולכן הכל היה פישינג. דבר שני, וזה מה שקרה כאן בתיק הזה של בן כספית, שלחקור עיתונאי צריך, יש נוהל שנקרא נוהל אח"מ, זימון עיתונאי לחקירה. צריך את אישור לא... אבל הוא מקור, הם יגידו לך, הוא בא מקור. רגע, אני רק רוצה לומר, צריך אישור ראש אגף חקירות ומודיעין. לא הוצג האישור הזה, והם דורשים את זה פרקליטי נתניהו, אני ספק אם הוא ניתן. ואני אוסיף עוד דבר, מה התירוץ שלה? הרי זה פעם שנייה שפרקליטי נתניהו מבקשים את אותה בקשה. מה הם אמרו בפעם הקודמת? המדינה אמרה, לא, אנחנו לא חושפים מקור מודיעיני. כן. אבל זה טענת סרק, כי הוא כבר לא מקור, הוא הודה שהוא לא מקור, הוא נחשף. הוא אמר גם שנחשפו לו נחשף. נחשף את עצמו. כן, הסיבור. כן, עורך דין פורר. המקור כבר נחשף, לכן אין מה להגן עליו, אבל בעיניי ההתמקדות באישור של ראש אח"ם זה הפוקוס לא על הנקודה החשובה. אם איש משטרה שאל את בן כספית, תן לי מידע על ראש הממשלה, והוא עשה את זה לפני שהיה אישור של היועץ המשפטי לממשלה לפתוח בחקירה נגד ראש הממשלה, אז זאת בעיה גדולה מאוד. מה זה בעיה גדולה? אבל אני שאתה יודע, לא, מה זה בעיה? גם פגיעה חוקתית, אבל ראינו כבר פגיעות חוקתיות. מה יקרה בסופו של דבר? בית המשפט יגיד, אוי, נו, נו, נו. ואני יודע מה יעשו עם זה? או מה הניסיון שלך אומר לגבי תיקים דומים או אחרים? קודם כל אין ניסיון בזה, כי... אין ניסיון כזה, כי זה חקירה נגד ראש ממשלה. יש פעם ראשונה עכשיו את הסיטואציה הזאת עם חוק היסוד הזה. אבל הפגיעה היא בעצם בכל אחד מאזרחי המדינה. חוק היסוד הזה הוא לא נועד, זה לא חוק פרסונלי לראש ממשלה שמגן רק עליו. הוא אמור להגן גם על כל אחד מאזרחי המדינה מפני הכאוס שאליו נגררת המדינה כתוצאה מחקירת פגיעה. מפתיחת בחקירה נגד ראש הממשלה. זה פוגע לא רק בראש הממשלה, זה פוגע בכל אחד מהאזרחים במדינה. ולכן, אם נעשתה פעולה משטרתית כנגד הסעיף הזה, כנגד האפשרות, בלי שיהיה האישור של היועץ המשפטי לממשלה, בעיניי זה חמור מאוד, מישהו צריך לתת על זה את הדין, אם זה באמת קרה. כרגע אנחנו עדיין בשלב של בירור העובדות. משפט אחרון בעניין הזה? התמונה הולכת ומתבהרת. משפט אחרון בעניין הזה? היה תקדים?
נחקרו ראש הממשלה אריאל שרון, זכרונו לברכה, וראש הממשלה אולמרט לשעבר, ולגבי שניהם ניתן אישור בכתב מסודר של היועץ המשפטי לממשלה לפתוח בחקירה פלילית. הנה אני אומר לך מתוך הידיעות שלי, כל התחלת חקירות נתניהו נעשתה ביוזמה משטרתית. אני לא חושב שוויינשטיין, כי וויינשטיין לא אישר להם לעשות את זה, והם ניצלו את, את חולשתו של מנדלבליט כדי, כדי, כדי להשיג, אתה יודע, עוד יארד ועוד יארד במרוץ הזה. אבל... טוב, ימים יגיד עורך דין דוד פורר, בכיר לשעבר פרקליטות המדינה, תודה לך שבאת על האולפן שלנו בתל אביב, אני מודה לך. וגם לך עורך דין יוסי פוקס, פרשננו המשפטי, תודה לך שבאת על אולפננו. ועכשיו אנחנו עוברים למפלגת העבודה, מחר מתקיימים פריימריז במפלגת העבודה, הופכון ממש. אירוע היסטורי. לרגע היה נדמה שזה פגר, שאין לו תקומה, והנה הוא פתאום עושה, פתאום מגלה. היא עושה, היא מתעוררת לחיים. גיל ביילין, מתמודד במפלגת העבודה. שלום לך, אדוני. ערב טוב. ערב טוב. אז הנה, אז כבר נתנו לך הקדמה נחמדה, הרמנו לך, מפלגת העבודה חוזרת ככה לחיים, מתנערת. שמענו שיש ממש הרבה מתפקדים חדשים, נכון? המפלגה ביומיים האחרונים, שזה ככה כמה אלפים, המון נרשמים להתמודד. איך, מה זאת המפלגה המתעוררת לחיים הזאת? ספר לנו. תשמעו, קורה פה משהו מעניין, בגלל שא' יש המון מנדטים חופשיים, באזור של מרכז, של המרכז שמאל, מנדטים שהצביעו שלוש פעמים בעקביות לכחול לבן, חשבו שמגיע מושיע, כי זה אנשים שחיפשו הרבה שנים איזשהו מושיע, וראו שזה לא קורה, כי כשמחפשים ומחכים שיפול משהו, איזה כוכב מבחוץ, זה בדרך כלל נגמר ככה די, כמו אז מה אתם מציעים להם שכחול לבן לא יציעו להם? מה את אומרת? מה אתם מציעים שכחול לבן לא הציעו להם? קודם כל, אנחנו מציעים מפלגה עם מוסדות, מפלגה רצינית, מפלגה שעשרות שנים קיימת, היא בשנים רעות מאוד שלה, היא בשנים שהמניות שלה בציבור מאוד מאוד נמוכות, והאמת שהיא עשתה הרבה מאוד טעויות המפלגה הזאת בשנים האחרונות, היא בעיקר לא הציעה, היא בעיקר לא הציעה אידיאולוגיה, היא בעיקר לא הציעה ערכים, היא ברחה מהדברים שבגללם אנשים מגיעים, בגללם גם אנשים עוזבים, אבל בגללם אנשים מגיעים. וההבטחה בפעם האחרונה, למשל, סתם אני לוקח אותה כדוגמה, אם מי כן נשב ואם מי לא נשב, וגילוח שפם וגידול שפם, חבר'ה, זה לא מפלגה כזאת, זה לא מתאים לנו. אבל מה כן, מה כן? אתה עדיין נשאר ברמה... זה לא מפתיע. זה נכון, אתה עדיין נשאר ברמה של הסיסמאות. אתה יודע, היה ככה את הציוץ הזה שרץ, אנחנו נהיה אחרים, אנחנו נעשה משהו אחרת. אל תגיד לי אחרת, תגיד לי מה כן, מה אידיאולוגית חוץ מרק לא ביבי, אתם מציעים. טוב, קודם כל העניין של רק לא ביבי יורד מהפרק, כי אנחנו סיימנו עכשיו שנה עם ביבי, זה עשה רע לכולם, למדינה, למפלגה, הכל מרוסק, כך שאין צורך בכלל לדבר על האופציה הזאת, זה לא האופציה ביבי, כן. ועם יושבים. מפלגת העבודה תציע עכשיו קודם כל דור חדש, שזה דבר חשוב מאוד, זה דבר יפה, זה דבר ש... במפלגת העבודה לא קרה הרבה שנים, זאת אומרת, הרבה שנים היא הייתה מפלגה מבוגרת, צעירים לא רצו להיכנס אליה, אני בטוח שהיא נבחרת טובה, חדשה, עם יושבת ראש חדשה וטובה, הרבה יותר צעירה שמגיעה ככה לעניינים, אני חושב שאנחנו נהיה אלטרנטיבה, אנחנו נציע אידיאולוגיה גם בתחום החברתי-כלכלי, גם בנושא צמצום הפערים המצמררים בחברה הישראלית, גם בנושא הביטחוני, שחשוב מאוד מאוד שאנחנו נייצר שיח בדבר הזה. אנחנו צריכים לייצר את הנושא הזה. אוקיי, ואת היתר, אני אגב אגיד, אני מניח, ואני אולי אפתיע אותך, אני חושב שצפויה למפלגת העבודה הצלחה בבחירות הללו, ואם הם היו עד לפני רגע, המפלגה שכאילו, אולי הזנב של מרץ, כאילו איזה, לא מגיעים לאחוז החסימה, מרץ עכשיו בבעיה. גיל ביילין, מתמודד במפלגת העבודה, תודה רבה לך, אנחנו נצא להפסקת פרסומות. תודה רבה. חזרנו ושוב ערב טוב, וביום חמישי, ביום חמישי הליל שלנו פרסם התכתבויות של אביר קארה, אביר קארה בקבוצת השולמנים, כולל התבטאויות אלימות מאוד, קידופים, שלא נחזור עליהם כאן. שלום לשלומי בן גור, מנהל מטה עצמאים בליכוד.
שלום, ערב טוב. כמה היית מופתע מהסגנון, אנחנו רואים... תשמע. נמחק אותך, יא בוגד, טמבל. אני ראיתי את זה, הייתי מזועזע לגמרי. חרה לי הסגנון, למרות שיש בו את זה. כן. אבל קשה לי לראות חבר כנסת עם סגנון כזה שיושב בכנסת. אבל בכל זאת, תראה כמה חזרו אחריו. הוא עמד, החזיק בכם כוח גדול, הוא יצא הדמות הכי בולטת בשולמנים, הוא כאילו השולמן, וגם הליכוד חיזר אחריו, לא? הליכוד, בואו נעשה סדר. הליכוד הזמינו אותו לשיחה, לשמוע הכל. הליכוד לא הציע לו כלום. לא הציעו לו מקום. היינו מספר פגישות עם ראש הממשלה. באחת הפגישות... הוא ביקש מראש הממשלה לעשות זום עם החברים. כן. אני התביישתי בזה. מה קרה שם? אני התביישתי שאני לא ידעתי את זה, שזה היה, היו שאלות מכוונות להכשיל את ראש הממשלה. ליצור לו כעס, ליצור... כאילו הכין אותה, את האנשים מראש ששאלו? ודאי, ודאי. תן לי דוגמה לשאלה כזאת שהיא מטריסה. תראו בזום. מתי זה קרה כל זה בערך? זה היה לפני שבועיים. כן, לפני ממש ערב כניסתו לפוליטיקה. זאת אומרת, בהנחה שהוא התחיל כבר לעשות את השופינג שלו, הוא תכנן... הם היו בקשר, הוא היה בקשר עם בנט. כנראה שהוא סגר עם בנט לפני... מה היו השאלות? תן לי דוגמה לשאלה כזאת שאתה מרגיש שהיא שאלה הוזמנה כדי להכשיל, כדי לפגוע, כדי להעליב את ראש הממשלה. היו שם שאלות פוגעניות. אתה לא ראש ממשלה, אתה... תשמע, הכל היה ארוך. כן. מתוך 3.5 שעות, כן. לקחו, הציגו את 3-5 דקות, כן. אוקיי? לא... רצו להדליק אותו, כן. שהוא יצא עליהם. כן. כדי להוציא את זה החוצה. כדי להוציא את זה החוצה. זה היה מערכת מתוכננת שאני לא הייתי חלק בה. לא, אם הייתי יודע, הייתי מונע את זה. כן. Okay? מה עוד ששמו שם, היועצת שמה מסמך, פתק, כן. לאביר, כן. שהיועץ, שלנו לענייני עסקים של במשרד ראש הממשלה ראה במקרת הפתק להביר כתוב שם תעצבן את ראש הממשלה כלומר אתה אומר השיחת זום הזאת שהייתה אמורה להיות שיחה פרודוקטיבית, קונסטרוקטיבית, כדי לעזור, הפכה לשיחה כדי להגדיל את אביר קארה ולפגוע בראש הממשלה, ואתה ראית את זה מול העיניים, אתה אומר, הם תכננו את זה מראש. חד משמעית. זאת אומרת, שאלות מכוונות כדי לפגוע בראש הממשלה. חד משמעית, במקום לנתב את זה לכיוון, ראש הממשלה רצה לעזור, ראש הממשלה רצה לשמוע, רצה לתת תשובות. טוב, איך הוא אמר, אני לא אחזור על הדברים שלו. ראש הממשלה מקדיש לעצמאים 3.5 שעות, כשבעצם בצד השני, אתה אומר, אין תום לב בכלל בקיום הפשע. לגמרי. מדהים. אם מראש, תשמעי. לסיום, משפט סיום. כן. משפט סיום, אנחנו צריכים לסיים פשוט. אוקיי. קיצור. אני אומר, שוב, אני קורא לכולם, תבואו לבית, תבואו לליכוד. לא, אנחנו לא עושים תעמולה, אבל אנחנו נגיד דבר כזה. מה שהבאת, הבאת סיפור מעניין. לכבוד העניין הזה, לכבוד השיחת זום הזאת, תכננו מראש שאלות כדי, לא כדי להביא איזשהו הצלה לעצמאים, אלא לפגוע בראש הממשלה. מעניין מאוד. שלומי בן גור, שלומי בן גור, תודה רבה, מנהל מטה העצמאים בליכוד. תודה רבה לכולם. תודה רבה. ונכנס לנו ראש מטה העצמאים בערוץ 20. פרם ביחד עם הגברת, יפה, אתם יפים ביחד. רוצים שאני אסתלק. כן, מה נשמע? בסדר, מה העניינים? בסדר, טוב, אני מבין שאביר קארה כבר לא יקבל את תות חנה בבלי ל-2020-2021. למה? יכול להצטיין, יכול להיות, אתה יודע, יכול להיות שהוא יביא עוד, אתה יודע, הם ימשיכו היציאות האלה וכו'. בסדר, מה נשמע? בסדר, מה איתך? בסדר, אתה פה הרבה? מה? אני פה הרבה, אני בעד. מה אתה אומר על ה... עזוב את ה... תשמע, הם לא בסדר, לא צריכים להתקבץ, ולא צריכים להתקהל, ויש חוק, וזה מסוכן, ויש מגפת. מסוכן, מגפת. אבל זה החבר'ה של הסוג של הפלג לקיצוניים,
המוסדות שלהם פתוחים, הם לא לוקחים תקציבים מהמדינה, הם עושים חצי הפגנת כוח להראות שהם חזקים, זה הסיפור. אבל בין זה לבין לפתוח את המהדורות וכל התוכניות. זאת אומרת, הפגנות ביפו ובאום אל-פחם. מה זה הפגנות? לוויות. לוויות, כן, עשרות אלפים. שום דבר, אף אחד לא יודעים, זה לא עניין אף אחד, זה לא עניין. כן, גזענים, אני אגיד לך, זה גזענות של ציפיות נמוכות. ברור. במהדורות ההם, הערבים כאילו, אסור כאילו לפגוע. זה לא אכפת להם שהערבים ימותו גם, זה לא מעניין אותם. נורא, זה כואב לי. מה היה צריך בתוכנית? יהיו הרבה דברים, תבוא, תראה. הרבה דברים? אני צריך להגיד לך כל יום מה יש לפני? כן. תפתח, תסתכל. אבל אני... כל דבר אני צריך להגיד לך לפני. מה יהיה? אתה יכול לסתר לי בבורס וזה, תבין. זה מה שמפריע לי. לך הוא לא נותן לקרוא לבוא לליכוד. לי הוא מתחיל שאני אגלה לו מה שיש לי בתוכנית. נראה לי שברגע זה אין לי ברירה. תראה מה אני הולך לקרוא הערב. אתה רואה מה זה? לינון הוא מצאץ על כל דבר. אתה מספיק שתיכנס לטוויטר, תדע הכל. תראה מה זה, בקשה לפי סעיף 74, זה כל זה אני הולך לקרוא הערב. מכה קשה לגליקמן. מכה קשה, וגליקמן לא נאום חזק ועוצמתי של לינון מגל כאן בתוכנית. זהו, עד כאן התוכנית. תודה ללימור סממיאן דרש. ועד אחרינו ינון מגל והפטריוטים. תודה גם לך שישבת איתנו בסוף התוכנית שלמה בן גור. וזהו, עד כאן תוכניתנו לערב זה. אנחנו נהיה כאן גם מחר, בעזרת השם.